זהו, אני חושבת שסיימתי. מה זה נקרא בעצם לסיים? אני בדעה שאין דבר כזה, ציור גמור, כי מי יודע, מה זה לא ראית? זה לא בית שאתה יודע שאתה בונה אותו ואיך הוא צריך להיות בסוף. ציור נבנה, הוא נבנה, הוא מתקיים. הוא מתרחש, זה תהליך, ותהליך שהאומן מחובר אל היצירה ואל מה שקורה תוך כדי. ולכן ציור גמור פשוט כשהאומן מחליט לנטוש אותו. אז אני אחרי כמה ימים שאני מפלרטטת עם העבודה הזאת, כן, ככה, בנוף הזה. חושבת שהיום הגעתי למקום שבו הגיע הזמן שאתוש אותה. וזה אף אחד לא אומר שזה באמת זה. יכול, היא תישאר לעמוד כאן במקום שלה, כל כמה שעות אני אגש ואסתכל עליה, ויכול מאוד להיות שבשלב מסוים אני אגיד לעצמי שלא, יש לי עוד מה להגיד כאן. אז זה בינתיים.